מימי, נדמה לי ששכחתי משהו ואני לא מצליחה להיזכר מה. שכחת משהו? טוב, לא חשוב, צריך להזדרז ולסיים לקשט את הסוכה, מימי, עוד מעט יגיעו כל האורחים, ואני חייבת להודות שאני מאוד מתרגשת באופן מיוחד. רינת, למה את מתרגשת באופן מיוחד? זאת הפעם הראשונה שבנינו לנו סוכה משלנו, ועוד מעט יגיעו כל האורחים והתארחו בסוכה שלנו. אני בטוחה שהאורחים יגידו שזאת הסוכה הכי מושלמת בכל העולם. את חושבת? אני בטוחה. אבל מימי, יש לי הרגשה ששכחנו משהו ואני לא מצליחה לזכר מה. רינת, אני אומרת לך, זאת סוכה מושלמת, אנחנו לא שכחנו כלום. בטוח. בטוח. בואי נראה. אתרוג? יש. אתרוג מהודר, תראי כמה שהפיתם שלו מושלם. אוקיי. לולב. זה? כן, יש לנו לולב. הדס. להדס יש ריח מיוחד? כן. הדס. יש. מה עוד? ערבה. זאת ערבה? כן. יש ערבה. יש לנו הכל. נהדר. אורות מהבהבים? יש. מעולה. אז כנראה שלא שכחתי כלום. אני אומרת לך, סוכה מושלמת. אני אפילו הכנתי בשבילך משהו לכבוד הסוכה הזאת. באמת? רוצה? מאוד. אני אעצום עיניים, תגידי לי מתי לפתוח. בבקשה. מימי, את כל כך מתוקה. את מצאת את התמונה של סבא אפרים, וזה בדיוק מה ששכחתי. מימי, את כל כך נהדרת. ועכשיו אני אתלה את התמונה של סבא אפרים, וגם את הציור שלך. עכשיו הסוכה באמת מושלמת. להתראות.